קהל יקר, אורחים הבאים ליום העיון המוקדש לחקר משפחות יהודי גליציה, מפגש נוסף במסורת ימי העיון הגנאלוגיים של הספרייה הלאומית, כמו גם בסדרת האירועים של פרויקט חקר יהודי גליציה בבוקובינה במוסד הרצל של אוניברסיטת חיפה. בפתח דבריי אבקש להודות מקרב לב לנחום זיטר, להדסה בן ציוני, לאביעד רוזנברג ולאלונה אבינזר מהספרייה הלאומית על מסירותם הרבה בארגון האירוע וריכוז האיסוף בגנאלוגיה יהודית בין כותלי הספרייה בכלל, ולאחל לכולם יום פורה ומלא עניין. גלגולים מדיניים רבים עברו על היחידה הגיאוגרפית והמינהלית המוכרת כגליציה באלף השני לספירה, החל מנסיכות גלית שוהלית ובהמשך ממלכת גליציה וולין, שראשיתן במאה ה-12. באמצע המאה ה-14 צורפה יחידה זו לפולין על ידי המלך קאז'ימיז' השלישי הגדול עד לפטירתו בשנת 1370, ולאחר שלטון הונגרי קצר בה חזרה והייתה בשלהי המאה ה-14 לחלק ממלכות פולין, ולימים מלכות פולין ליטא לתקופה של כ-400 שנה. גם במהלך תקופה זו ידע האזור פלישות תכופות של צבאות הטטרים, הוולאכים, הקוזאקים והשוודים. ב-1772, עם ביטור מלכות פולין בין שלוש האימפריות שסבבוה, סופח רוב השטח של גליציה לקיסרות האבסבורגית, והיא זכתה לשם ממלכת גליציה ולודומריה. קיסרות בית האבסבורג, שבהמשך הפכה לקיסרות אוסטריה ומאוחר יותר לקיסרות האוסטרו-הונגרית, שלטה בגליציה 150 שנה בקירוב. במלחמת העולם הראשונה עברה גליציה מיד ליד. במוצאי המלחמה ועם תחייתה של פולין כמדינה עצמאית, נכללה בגליציה המערבית. בגליציה המזרחית הקימו האוקראינים את הרפובליקה האוקראינית המערבית, אך בתוך זמן קצר היא נכבשה על ידי פולין, וכך חזרה גליציה להיות תחת שלטון אחד, הרפובליקה הפולנית השנייה, עד למלחמת העולם השנייה. עם פרוץ המלחמה חולקה גליציה בהתאם להסכם ריבנטרופ-מולוטוב בין פולין הנאצית לאוקראינה הסובייטית, ובהמשך המלחמה נכבשה כל כולה על ידי הנאצים. לאחר המלחמה שוב נחצתה גליציה כשחלקה המערבי הוכלל בפולין, וזה המזרחי באוקראינה, כך עד ימינו אנו. תפניות ותהפוכות, פלישות, מלחמות וכיבושים הובילו על פי רוב לגזרות, פורענויות ואסונות על יהדות גליציה. במיוחד אמורים הדברים במאה ה-20, כשקהילה זו שתתה פעמיים את קובעת כוס התרלה. מהחורבן המוקדם שניחת עליה במלחמת העולם הראשונה, היא לא התאוששה עד מלחמת העולם השנייה. והחורבן המאוחר במלחמה זו, כחלק משואת יהודי אירופה, חיסל סופית קהילה זו על רוב בניינה ומניינה, מוסדותיה ומסגרות הקיום שלה. אולם לא רק מלחמות העולם חרצו לאבדון את גורלה של יהדות גליציה, גם בחיי היום-יום המסגרת הכלכלית שבה פעלה והמערכת החברתית שבתוכה תפקדה לא בישרו טוב. בתקופה האוסטרית נועדה גליציה, אזור הספר של הקיסרות, לשמש הסם התבואה שלה, ועל כן לא זכתה לפיתוח תרבותי, עירוני ותעשייתי כברוב יתר חלקי האימפריה. כך סבלה אוכלוסייתה היהודית מדלות מקורות מחיה ומיעוט אפשרויות קידום. ואילו בתקופה הפולנית שבין שתי מלחמות העולם סבלה יהדות גליציה בתוך כלל יהדות פולין מהתרוששות כלכלית קשה. לא פחות בעייתי היה מקומם של היהודים במרקם החברתי הגליצאי, בין הפולנים לאוקראינים, בין האצולה לצמיתים, בין האוכלוסייה המקומית לשלטון המרכזי. שם ניצבו היהודים תדיר במצב של מלכות בין הפטיש לסדן, וכל בחירה להזדהות עם צד מסוים נעלתה עליהם מהצד שכנגד קצף ועוינות. למרות תנאים קשים אלו, גילתה יהדות גליציה חיוניות מעוררת השתאות הן רוחנית, דתית ותרבותית, והן חברתית וכלכלית. קהילה זו לא רק מילא תפקיד מפתח בהתגבשות עולם התורה ומסורת הפסיקה של יהדות אשכנז בשלהי ימי הביניים, אלא אף שימשה קרקע להיוולדן ולהתגבשותן של כמה מהתנועות המרכזיות בהיסטוריה היהודית החדשה, ובהן החסידות, ההשכלה העברית, הלאומיות היהודית, הציונות ותנועת הנוער המגשימה. יהדות זו הייתה עתירה בקהילות, במוסדות חינוך, תרבות ועזרה סוציאלית, ובתוכה ומתוכה פעלו מאות רבות של אישים רבי מעש, שהעירו לסביבתם הן ברמה המקומית והן ברמה הכלל ארצית, ובהמשך גם ברמות הכלל יהודית והעולמית.
בהבנים ובאדמו"רים, בחוגים ומורי דרך, בסופרים, בעורכים ועיתונאים, במדענים ובמשפטנים, שתקצה היריעה מלהזכיר את הבולטים שבהם. עיצובה וחישולה של יהדות גליציה בעת החדשה כחטיבה מובחנת בקרב תפוצות ישראל, נבעו מהשילוב שבין קהילת המוצא שלה, יהדות מזרח אירופה ובפרט יהדות פולין ההיסטורית, השורשית בערכי המסורת והמגובשת בתודעתה הקבוצתית, לבין הניסיון ההיסטורי שאליו נקלעה עם הסיפוח לממלכה האבסבורגית על אופייה המרכז אירופאי הגרמני הנאור הליברלי. כך פילסה יהדות גליציה נתיב של שילוב וגישור בין מזרח למערב, בין עולם המסורת לערכי התרבות האירופאיים החדשים. לא כשתי ישויות שונות אלא מתוך מיזוג, ומעיינות היצירה התרבותית שלה נטבעו בחותמו של מיזוג זה. הנה ככן, אף כי רובה של יהדות גליציה נמחה מן העולם, השאירה זו אחרי המורשת עשירה וערכים רבי השראה. במישור הדמוגרפי, אחרוני בניה של גליציה היהודית של טרם ימי מלחמת העולם השנייה, המהלכים עדיין בקרבנו, ויכולים להעיד ממקור ראשון על מסכת החיים של ימי ילדותם, חצו כבר את גיל ה-80. הללו מהווים הגשר החי האחרון למסכת החיים של יהדות גליציה בדור האחרון לקיומה, וכל עת שהם בלחיצתנו חובה עלינו לדובבם ולהציב מפיהם את פיסות הזיכרון שעוד אפשר להציל. אולם ככל שהדור ההוא הולך ונעתק מקרבנו, עלינו לשקוט ביתר סט על קימום זיכרונה של יהדות גליציה, ומתוך שפע רב של מקורות ספרותיים וארכיונים, עיתונות גליצאית, אוסטרית, פולנית, רוסית ואוקראינית, היסטורית ובת זמננו, יהודית וכללית, ספרי זיכרון לקהילות שחרבו, ספרי זיכרונות של בני גליציה ויוצאיה, ספרות יפה בת התקופה, ארכיונים של קהילות גליצאיות, של איגודים של יוצאי גליציה בעולם ושל אישים בולטים מקרב יהדות גליציה, ספרים ומאמרים מחקריים, רשימות עיתונאיות, תצלומים מחיי העבר ומשרידי ההווה, מסמכים ממשלתיים, מצבות בבתי קברות ועוד ועוד. מפעלי תיעוד ומחקר מעין אלו נעשים בשנים האחרונות הן ברמה הפרטית בקרב שוחרי הנושא, היסטוריונים, חוקרי דת, תרבות ופולקלור וגנאלוגים, והן ברמה הציבורית בארגונים של יוצאי גליציה, במוזיאונים בארץ ובעולם המוקדשים לעם היהודי ולשואה, כמו גם בארגון הגנאלוגי גשר גליציה שנשמע עליו בהמשך, בעמותת יהדות גליציה בבוקובינה ובמרכז לחקר יהודי גליציה ובוקובינה באוניברסיטת חיפה. במסגרות אלה נעשים בשנים האחרונות שורה ארוכה של מיזמים שמטרתם להרכז ולהנגיש שלל מקורות ושפע של מפתחות ללימוד, למחקר ולהנחלה של ערכי יהדות גליציה, תולדותיה, קהילותיה, אישיה ומשפחותיה. בכוחה של פעילות משולבת זו להבטיח שזכרה ומורשתה של יהדות גליציה בתוך כלל קהילות ישראל שבגולה, לא רק שלא ימושו מלוח ליבנו, אלא יהוו כחלק מההיסטוריה היהודית בכלל מצפן להמשך דרכנו. אני מתכבד להזמין את יושב ראש המושב הראשון, מורי ומכובדי, פרופסור שאול שטמפפר מהאוניברסיטה העברית בירושלים, החוג להיסטוריה יהודית, וחוקר מובהק של יהדות מזרח אירופה, לפתוח את המושב. שאול, בבקשה. תודה רבה, למדתי כמה דברים על עצמי שלא ידעתי, נחמד. הצגתי לפניכם את עמי אלוסף, אז הוא לא השתנה, והוא נמצא איתנו, מומחה לתחומים רבים בקשר ליהדות, אין גליציה, אין גרמניה, אין תחומים אחרים במחשוב. שלום לכם. ראויה פמלה וייסבגר, שכנס זה על יהדות גליציה יהיה לזכרה. פמלה, נשיאת גשר גליציה מאז 2007, הייתה עד יומה האחרון בתשרי השנה, פעילה חסרת מנוח בנושא גנאלוגיה יהודית בכלל ויהדות גליציה בפרט. כמה פרטים ביוגרפיים אודותיה. פמלה ילידת ניו יורק, בעלת תואר שני באוניברסיטת בוסטון, החלה את קריירה המקצועית שלה בתעשיית הסרטים. נישאה לקן קאופמן, ואם לשלושה, גרה בסנטה מוניקה, קליפורניה. התעניינתי אצל בעלה על מתי היא עסקה בנושא גנאלוגיה, ותשובתה הייתה שכבר לפני 35 שנה גנאלוגיה היה נושא שריתק אותה, וחלק מימי התקופה שלהם היה סביב נושא זה. החל מ-1999 היא עסקה בנושא באופן מסיבי, בתחילה ברמה האישית,
ואחר כך כפעילה באזור לוס אנג'לס ובגשר גשר גליציה. גשר גליציה הוקם, ארגון גשר גליציה הוקם ב-1993. הארגון שם לו מטרה לקדם ולבצע מסע גניאולוגי והיסטורי בנושאים הקשורים לגליציה היהודית. בתחילת דרכה בגשר גליציה הייתה פמלה אחראית מחקר, וכאמור, החל מ-2007 ועד יום מותה הייתה נשיאת הארגון. כנס זה מטרתו איתור שורשים משפחתיים בגאונות גליציה. וזה בדיוק עסקה פמלה, מעבר לעבודה על החומרים המצויים בארכיונים בגליציה, פולין, שזה פולין ואוקראינה, ושמענו מנתן, ואצל המורמונים, היא יזמה כניסה לתחומים חדשים כגון פענוח מרשמי תושבים של רשימות בוחרים, מסיימי בתי ספר, משלמי מיסים, ואיסוף מפות ערים וכפרים הממפות את הבתים והנחלות עם שמות הבעלים. היום יש כ-200 מפות כאלה באתר גשר גליציה. המחקר בגליציה הורחב ביוזמתה לכ-150 ערים וכפרים, ובסיס המידע של גשר גליציה כולו, כולל היום יותר מ-450,000 רשימות. לצורך הכנת דבריי למעמד זה, סקרתי את ההתכתבות שלי עימה. הקשר ביני לבין פמלה נוצר לראשונה בנובמבר 2006. בעשר השנים שחלפו מאז, החלפנו למעלה מ-550 התכתבויות בנושא גניאולוגיה של גליציה בכלל ושל העיירה ברודין בה אני מתמקד בפרט. במהלך התקופה פגשתי אותה בכל כנס גניאולוגיה שהשתתפתי בו, בין בחוץ ובין בארץ, ובכל ביקור שלה בארץ. תמיד נפגשתי. לפרוס לפניכם כעת את התכתבותי עם פמלה בנוגע למקורות לאיתור שורשים משפחתיים בגליציה, שהרי זה נושא הכנס. ב-2006, לאחר שמציתי את כל המידע שהיה בידי על משפחתי בברודי, פניתי ל-JRI פולין בשאלה מדוע האינפורמציה על ברודי המצויה ב-Jewish Gen כל כך דלה. תשובת מרק הלפרין במנהלי JRI הייתה שעד כה אף אחד לא הרים את הכפפה ליזום פענוח של המידע מברודי. מידע שהיה מצוי בארכיון בלבוב וצולם על ידי המורמונים. משלא הרפאתי, הוא צרף להתכתבות את ג'אן מיליס אלן ואת פמלה, שתיהן פעילות בנושא גליציה, מתוך תקווה ככל הנראה שהעניין שלי בברודי יקדם את העבודה על הרשומות של העיר. ואכן, בצדה של פמלה ובהנחייתה, פרסמתי קול קורא, בתחילה לגיוס הכספים הדרושים לצילום עותק דיגיטלי של כ-70,000 הרשומות שהמורמונים צילמו, ולאחר מכן לגייס צוות שיפענח את הרשומות. תוך עבודה אינטנסיבית וצופה, פרויקט זה נגמר תוך פחות משנתיים, בסיוע של כ-10 חוקרים שעמלו על פענוח החומר ועל עלתו למרשתת. מנוע החיפוש של גשר גליציה עדיין לא היה קיים, ולכן בני בנה בעבורי מנוע חיפוש שמוקם באתר המשפחה שלנו. בהתכתבות ענפה עם פמלה ואחר כך בדיונים בכנס ב-LA, אמרתי לפמלה שאומנם אני יזמתי וניהלתי את הפרויקט, אבל המידע לא שייך לי. ואין זה הגיוני שחוקר וחוקרי ברודי יגלשו לאתר הפרטי שלי על מנת למצוא מידע על אודות משפחתם. לא הייתי צריך לשכנע אותו יותר מדי על מנת שהיא תיזום פרויקט של גשר גליציה לפיתוח מנוע החיפוש המודרני והגמיש שהושק במאי 2011, והמידע שאני העליתי לברודי היה הראשון שנכנס למנוע הזה. הפרויקט הבא שהתכתבנו אודותיו היה בית הקברות החדש של ברודי. בברודי היו 3 בתי עלמין. העתיק, ליד בית הכנסת המפורסם במרכז העיירה, הישן בדרום מזרח העיר שנהפך על ידי הקומוניסטים לפני כניסת הגרמנים למגרש כדורגל, והחדש בצפון העיר. בהצעת פמלה התנעתי שוב פרויקט גיוס כספים, והפעם, לאחר שהעליתי את כל המידע של ברודי על הרשת, המבצע הלך בקלות, ותוך שבועיים גייסנו את כל הסכום הנדרש על מנת לשלוח צלם שיצלם כל אחת מ-8,000 מצבות שבבית העלמין, מהצד השני, ועם צורך גם מהצד האחורי. תוך מספר חודשים קיבלתי את כל התמונות שפענחתי כמעט עבדים מדי ערב. גם את המידע הזה העברתי לגשר גליציה, וגם הוא כלול במנוע החיפוש שם, והפעם הוא כולל גם אפשרויות להורדת התמונות עצמן, ברזולוציה גבוהה. הפרויקט השלישי היה סריקת ספר הזיכרון של יהודי ברודי, נר תמיד, ועלתתו לרשת כ-PDF באתר NYPL. NYPL זה הספרייה הציבורית של ניו יורק, שבאתר ספרייה זו ניתן להוריד את כל ספרי האיסקו שיצאו לאור לאחר המלחמה.
רק כמקור מידע שצריכים להכיר אותו. את האינדקס של השמות של הספר העליתי למנוע חיפוש של גשר גליציה, כך שחוקרי ברודי היום יכולים לקבל עבור סריקת שם המשפחה גם מידע של ה-BBM, של הלידות, מיטות, נישואים וגירושים, וגם גם את המצבה מבית העלמין, וגם את שמות הנספים בשואה. פגשתי את פמלה בכנס האחרון של ה-IAJGS בירושלים הקיץ האחרון. פמלה סיפרה לי שהיא עובדת כעת על הפרויקט האישי שלה, חתונת כיתה לילי. בפגישה זו ביקשתי ממנה אישור לשתף את תמונות המצבות שצילמנו בבית העלמין בברודי עם פרויקט המצבות של MyHeritage. בראשון לספטמבר שלחתי תזכורת, והיא ענתה לי בו ביום שהבקשה שלנו, שהביאה את הנושא לדיון לפני המלאת גשר גליציה, שנתנה את החלטתה בנושא. שלושה שבועות לאחר מכן נפטרה פמלה לאחר מחלה קצרה, 10 ימים לפני חתונתה של לילי. אז היום בדברי דוקטור דוני טוני כהנה, יושב ראש גשר גליציה, שביקש שאביא בשמו את ברכותיו לבאי הכנס זה. גשר גליציה מברכת את מארגני הכנס על יוזמתם לקיים את הכנס המוקדש של נושא גניאולוגיה של יהודי גליציה. גשר גליציה מעריכה במיוחד את העובדה שהכינוס הוקדש לזכרה של נשיאת הארגון פמלה וייסברגר. גשר גליציה מאחלת הצלחה לבאי כינוס חשוב זה. תודה רבה.